אז איך הגעתם לשם? בואו אני אספר לכם על מהלך חייה של משפחה ממוצעת בישראל. התחתנו, איזה כיף לנו. עושים אירוע מרשים, קונים טבעות, סמלה, אולם, די-ג'יי וכל הכיף שכרוך בזה. הצלחתם לצאת בשן ועין, ואם ממש שיחקתם אותה, אז יצאתם עם רווח קטן. את הכסף הזה כמובן, אתם שמים בצד. הערך שלו לא עולה במיוחד. עכשיו, יש לנו חופשה, כלומר, ירח דבש שצריך לממן, נכון? אז לוקחים הלוואה קטנה, עדיף לא לגעת בכסף ששמנו בצד, עדיף ביטחון כלכלי. אז אנחנו לוקחים הלוואה של 20,000 שקלים לפחות, בריבית X, שהיא יחסית לא נמוכה. חזרנו מהטיול, איזה כיף לנו, שני בני הזוג מרוויחים טוב, אז מרשים לעצמם. הוא מרוויח 10,000 שקלים, היא מרוויחה 9,000 שקלים. ההוצאות שלהם עם הרכב החדש שהם החליטו לקנות בתשלומים, שהוא בסביבות ה-40,000 שקלים. והסחירות שהם התחייבו אליה, פלוס חשמל וקניות לבית החדש, צריך הרי לראות אותו. אז לוקחים עוד הלוואה קצרת טווח עם ריביות רעות לנו, והנה הגדלנו את החוב שלנו לעוד 80,000 שקלים, רק כמה חודשים אחרי החתונה. עוברים הימים, אנחנו מחזירים את ההחזרים החודשיים כמו גדולים. שמים בצד כל חודש 1,000, 2,000 שקלים, מבסוטים מהחיים ומרגישים שהצלחנו לדפוק את המערכת. והופה, נכנסו להיריון. מזל טוב! אמרתם הריון? אמרתם הוצאות על מעבר לדירה גדולה יותר. מה, לא נקנה לנו ציוד לתינוק החדש? עוד 20,000 שקלים הוצאנו. בלי להרגיש. אבל זה בסדר, כי בצד יש לנו עוד 50,000 שקלים שחסכנו. ההלוואות שלנו כרגע הם בסך הכל באזור ה-90,000 שקלים. ההורים לוחצים, וכל הסביבה כבר שואלים מתי תהיה לכם דירה משלכם. אז בואו רגע נעצור כאן. הסיפור הוא כזה. אני לא באתי להראות לכם איך לקחת משכנתה. למרות שגם עם זה אני יכול לעזור, והרבה. אבל ברגע שלקחתם משכנתה, חנקתם את עצמכם במידה ועשיתם את זה. כי בנוסף למיליון צפון השקלים שלקחתם, ופרסתם על זיליון שנה קדימה, אתם במצב עכשיו שכל מה שנכנס, עוד לפני שהוא נכנס לבנק שלכם, אתם כבר חייבים אותו לחברות האשראי ולבנקים. ומה אם הבאתם עוד ילד? ומה אם אתם יצאתם לעוד חופשה? או 2? רכב נוסף אולי? התמונה נהיית עגומה, נכון? כל כך הרבה אנשים מגיעים אליי אחרי שהם סיבכו את עצמם בהלוואות עד מעל הראש, שאני בכלל לא יכול לתאר לכם. אז מה קיבלנו בסוף? עברו כ10 שנים, לקחנו עוד הלוואות כדי לחסות מינוסים. המשפחה חנוקה בהלוואות מחברות האשראי ומהבנקים. החסכונות, אם יש בכלל, מתחילים להאכל, מחפשים פתרונות להכנסה נוספת, עובדים אקסטרה שעות, והכל בשביל רק לרדוף אחרי החודש הבא. אז לסיכום, יש לנו הלוואה של 20,000 על החופשה, הלוואה של 20,000 על ציוד וריהוט לבית, הלוואה של מעבר דירה, פלוס ציוד לתינוק של עוד 20,000, הלוואה 40,000 חוץ בנקאית על הרכב, הלוואה של עוד 40,000 על מטבח חדש, מסגרת בחריגה של 20,000, ואני עדיין בטוח שיש עוד הלוואות והתחייבויות כספיות שחונקות אותנו. וכל אחת מההלוואות האלה, לתקופות יחסית קצרות עם ריביות ששוחטות לכם את השכר החודשי, ומשאירות אתכם עם 0 שקלים לתמרון. רק על ההלוואות האלה בנפרד, אתם משלמים החזרים של בין 5,000 ל-7,000 שקלים כל חודש. אתם קולטים? וזה לפני מחיה, גנים, בתי ספר, תשלומים שוטפים וכדומה. ומכאן, כשיש בלת"מים, לאן הולכים? לחסכונות. כן, זה החלק הכואב, ואני מתנצל מראש, אבל האמת לפעמים כואבת. הלכתם לחסכונות ואתם יודעים שבמקום שזה יהיה עבור הילדים שלכם, עבור העתיד שלכם, או עבור עצמכם, זה הולך לדברים קטנים ולא מתוכננים. אז די, מספיק עם הטירוף הזה. אני רוצה שנייה שנעצור כולנו וננשום. כי מה קורה כשיש לנו הלוואה ל5 גופים שונים? כל אחד רוצה את התשלום שלו בזמן, ואין מצב שאתם מפשלים. כל אחד רוצה את הריבית שלו, וכל אחד רוצה את זה כמה שיותר מהר, חזרה לכיס שלו. כדי שיוכל למכור את הכסף שלו לפריירים הבאים. כן, סליחה על השפה הקשה, אבל הגופים האלה יודעים איך להפוך אותנו לעבדים שלהם. אבל יש פתרון. לא באתי רק לזרוע לכם מלח על הפצעים, אלא באתי להראות לכם שיש דרך לצאת לחופשי, מהמערבולת הלא נגמרת הזו והלחץ הנפשי שלא נותן לנו מנוחה. זה נקרא איחוד הלוואות. בעלי נכס או נכסים. אולי זה לא מפתיע אתכם, אבל רובכם לא עשיתם את זה עד היום. מסיבה אחת טובה וברורה. אין לכם שמץ של מושג איך לעשות את זה
כמו שצריך, כדי שזה ירגיע לכם את המערכת. תארו לכם מצב כזה. אני מאחד לכם את כל ההלוואות לגוף אחד מרוכז, בנקאי או חוץ-בנקאי, לא משנה כרגע. כל ה-200-250 אלף שקלים שאתם חייבים ל3, 4, 5 או 7 גופים שונים, מאוחדים לגוף אחד. והבונוס העיקרי? חיסכון של עשרות ומאות אלפי שקלים בתשלום הריביות, או לחילופין את ההחזר החודשי, אני מוריד לכם דרסטית. כן, שמעתם נכון, פורס את ההחזר החודשי שלכם ל10, 20 שנה, ומוריד את ההחזר החודשי דרסטית, וגם בריביות יותר טובות. אז אתם בטח תשאלו אותי, אביב, רגע, אבל זה אומר שאני אשלם יותר ריבית, אם זה ליותר שנים. אז שנייה אני אסביר. אתם משלמים ריבית בממוצע בין 8 ל-12% כרגע, עם כל הפריסות והגופים השונים ששוחטים אתכם. אם אני מוריד לכם את הריבית בחצי, וההחזר החודשי יורד דרסטית, זה אומר שאתם עדיין משלמים את אותו הסכום שהייתם צריכים, אבל הכאב בכיס לא יהיה אותו כאב בכיס, כי אתם לא תשלמו את אותו החזר החודשי. מה שאומר שתוכלו לנשום לרווחה חזרה. תוכלו לחזור לתכנן עתיד טוב יותר לילדים שלכם. תוכלו לחזור להתנהל בשפיות מחודש לחודש. תוכלו לשים חיסכון שוב בצד. תוכלו להפסיק לפחד שיחזרו לכם צ'קים וכן הלאה. אז מה עושים מכאן? אני צריך לנתח עבורכם את המצב. זה לא משהו גנרי שעושים לכולם. קחו בחשבון שהגופים האלה שמקבלים עליכם אחוזי ריבית פסיכיים, יש להם אינטרס אחד בלבד, שתמשיכו לשלם להם. אז אל תצפו מהם לעזור לכם לצאת מהברוך. בשביל זה אתם צריכים אותי ואת משרד המומחים שלנו, שנוכל לעזור לכם להשיג עבורכם את ההצעה הטובה ביותר, מהבנק או ממקור חוץ-בנקאי, שאתם אולי לא מכירים. מה עוד חשוב שתדעו? אני חוסך לכם את כל הניירת. אני חוסך לכם את המרדף ובזבוז הזמן שאין לכם, כי אתם גם ככה במרוצה אחרי הזנב של עצמכם. וימי חופש בוודאות לא בא בחשבון. בואו נהיה כנים, אני חוסך לכם עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי שקלים, בשקט נפשי, שכסף לא קונה. ולכן, אני גם גובה תשלום עבור העבודה שלי. אז קחו בחשבון שזה גם יקרה. אבל יש לי הבטחה מדהימה עבורכם. קבלו. אם לא עזרתי לכם לקבל איחוד הלוואות, שמשפר לכם את התזרים החודשי, משמעותית, או חסכתי לכם עשרות או מאות אלפי שקלים, אל תשלמו לי. כן, כן, שמעתם שוב פעם נכון. עובדים על בסיס הצלחה. לא הצלחנו? לא שילמתם. אז קדימה חברים, כן, את ואתה שצופים בסרטון, אם הגעתם עד לפה, הסיפור הזה כנראה קרוב ללב שלכם ולכיס שלכם. אין לנו עוד חודש אחד לחכות כדי לראות אם המצב משתפר. צריך לטפל בו מהשורש. תשאירו פרטים לשיחת ייעוץ איתנו, ואם לא תהיו מרוצים או מעוניינים, אנחנו לא נגבה תשלום. מחכה לכם בצד השני. בהצלחה.